לכם מה לדאוג, חייזרים עדיין לא השתלטו על תל אביב. מועדון היאיה החדש מזמין אתכם הקיץ לרקוד עם חוצנים שיירו בכם עם אקדח לייזר. כך הולך לראות הקיץ שלכם, הצעירים כבר לא מחפשים את המועדון הרגיל, הם רוצים את האפליקציה של המועדון, כל חוץ ממועדון. עכשיו עוברים לשלב שאנשים מבקשים בידור, משהו אחר, משהו ששעשע אותם, רוצים שיהיה תכנים נורמליים, דברים שמשקיעים בהם. תבואו לקנינה, בנות יפות! הכירו את נדב שצר, אחת הדמויות הבולטות בחיי הלילה של תל אביב. השבוע נפתחה עונת הקיץ בגלינה, אחד המועדונים שלו, הרחבה המרכזית, שימו לב, הופכה לאפליקציית קיר מתחלפת. בוא תחליף להם, יש לי תסוגה, אתם שימו לב, אנחנו יכולים לשלוט במה שמכינים בקירות, שימו לב, עכשיו אתם מרגישים בתוך אקווריום, עכשיו זה התחלף למערכת רמקולים. והנה עוד חידוש מתבקש הקיץ. שכחו כל מה שידעתם על יחסי ברמן לקוח. נורא פשוט, אני יכולה שלם לראות את המצב חשבון שלי והכל דרך האייפון, דרך האייפד, בלי לחכות למלצרי, בלי לחכות לברמן. וכשאתה רוצה לשלם, אתה לוחץ שלם והולך. הבנתם? הקיץ, תזמינו את הדרינקים ותשלמו דרך הסמארטפון שלכם. עדיין בנמל תל אביב. עומר עוז, הבעלים של הגזוז, משיק מערכת חדשה. כך תעברו סלקציה ותצאו בחיים. זאת באמצעות ברקוד מיוחד לחברים בלבד. כל חבר מועדון מקבל מחליף מפתחות עם קורא ברקוד. כשהוא מגיע לכניסה הוא משיק את הברקוד, מאבטח רואה שזה באמת הוא, והוא יכול להיכנס כניסה מהירה וחלקה. רפי פומרוק הוא סקן השבט. מעל עשור הוא פותח וסוגר מועדונים בתל אביב. בקיץ הקרוב הוא דווקא מאמין ביבוא אישי מחול. היום במקרה מופיע פה, במקרה שבאתם, ממש במקרה, מי שהתקבענו, מופיע בו דידי שח, דידי סשה, לפני 10 שנים הוא היה מלך הסצנה של ההאוס. ויש עוד מקום אחד קטן ששווה לבקר בו ביולי-אוגוסט, הקיבוץ בנמל תל אביב. המחירים סבירים, האווירה כמעט כמו בקיבוץ אמיתי, ועדיין אתם בתל אביב.